אני חושבת שהגיע הזמן שמישהו יכתוב ספר, אולי אני אהיה זאת, על חוויה של סברה, ישראלית שנולדה בישראל, חוזרת לארץ וחווה איך זה לבוא מאנטישמיות לאנטי אשכנזיות. אני רוצה לכתוב את זה. איך אני מרגישה בתור בן אדם ממוצא אירופאי בקרב הילידים כאן, בספציפית משרד החינוך. ספציפית המאפיה המזרחית הקנוניה הקטנה הזאת של אנחנו כולנו משפחה אחת גדולה, אבל הם שכחו את האשכנזים. אנחנו מקופחים, אז מותר לנו לבוא לעבודה ולבשל בשר ולשים את הרגליים על השולחן כמו שהסייעת עושה, כי אני מקופחת. ואני לא מכלילה חס וחלילה את כל המזרחים, אבל יש פה טיפוסים שחושבים שהכל מגיע להם, ומורים את האשכנזים בתור טריגר לא רגיל. מגיעה אשכנזיה מטומטמת, אז לא? יאללה, בואו ננצל אותה, בואו נשלם לה משכורת זבל, להיות מעל אנשים שהם לא מתחתיי בעצם. הם בכלל, אין לי שום סמכות עליהם. נותנים לי סייעות שלא מסייעות, והקטע המזרחי בולט מאוד פה. כי מעניין שאנשים מרוסיה לא עושים את זה. אין סייעות מרוסיה שבאות ושמות את הרגליים על הכיסא, אין סייעות ערביות שעושות את זה. זה רק הטיפוסים המזרחים האלה שחושבים שמגיע להם הכל, הכל. רואים את האשכנזיה מטומטמת, יאללה. ואותו דבר שאת מנהלת בית ספר, את רואה את האשכנזיה מטומטמת, את יכולה לשלם לה פחות, יכולה לתת תנאים איומים של לא של מגיע לה, כי אשכנזיה מטומטמת, כי אני באמת אשכנזיה מטומטמת, זה לא שאני ממציאה דברים, אני גם אשכנזיה ואני גם מטומטמת, שזה צירוף מזעזע, אבל למה מגיע לי הקטע הזה שכולם, כאילו, שיש לי את הקטע של המזרחי השואל הערמומי. עכשיו, אני יודעת שישימו את היהודים בחול שהם נורא ערמומיים ומסדרים את כולם, אבל באמת ככה הם עשו כנראה. בן אדם לא מצליח בעסקים בלי לסדר מישהו. שיהיה ברור. אז אם אנשים מסדרים אנשים אחרים, לא אוהבים אותם. פשוט מאוד. זה שיש לזה גזענות, אלמנט גזעני לזה, זה לא בסדר. אבל פה אני חייבת לומר, אני בהחלט לא מכלילה את כל האנשים ממוצא מזרחי, נהפוך הדבר, אבל יש תופעה כזאת של מירי רגב שמגיעות לעבודה ועובדות איתי בצוות וחושבות שהכל מגיע להם. איזה בן אדם מגיע לעבודה, מבשל ארוחה, וזה מה שהוא עושה כל היום, ולא מפטרים אותו. לא אכפת לי משלמים לה 3 שקל לשעה, זה מזעזע. מזעזע שסייעת חושבת, וזה לא תהיה אף פעם רוסיה, ולא תהיה אף פעם ערבייה. אישה ערבייה לא תבוא לעבודה ותבשל לעצמה ארוחה בשרית, אני בדיאטה. מה מעניין אותי הדיאטה שלך? את עובדת משרד החינוך? את באת להיות צמודה לילד? איך את מעיזה לנצל את העובדה הזאת ולבשל לך ארוחה בשר נע? זה פשוט מבחיל אותי שהאישה הזאת עובדת כל יום, מקבלת משכורת, לא לעשות כלום, לשים אוזניות ולשים רגליים על כיסא. וזה תופעת אמירי רגב, הכל מגיע לי, אני מזרחית מקופחת. לא כולם חס וחלילה, אבל זה טיפוס שצריך לעקור אותו מהשורש. אבל זה הטיפוס שעובד במשרד חינוך הרבה, לרוב. לרוב. פשוט מאוד. צמודות לטלפון, ולרוב כן. זה אמירי רגב שהכל מגיע להן, ומגיע אשכנזיה מטומטמת שלא מדווח, אתם חושבים. אבל אני כן אדווח, ופעם הבאה אני אצלם את זה, ואני אפיץ את זה ברשתות, כי אני לא מוכנה לעבוד בצוות שאישה באה כדי לעשות יום, לעשות כיף, יום כיף בעבודה. זה לא משרד, יש ילדים, ואם את לא עוזרת, אז מישהו אחר צריך לעשות את זה. ואתמול הסייעת הלא יהודייה אוקראינית הייתה צריכה לטפל בילדים ולעשות את העבודות הפיזיות, בעוד שאני נותנת את התוכן החינוכי. זה לא ייתכן שמשרד החינוך יעסיק את המירי רגביות האלה. זה לא ייתכן שנשים תגנו לעבודה עם ילדים ותשימו את הרגליים על כיסא ופשוט יקשיבו וידברו בטלפון כל היום. זה לא ייתכן. אני לא מוכנה יותר, אני מצלמת ומפיצה, ואני מפיצה את זה עד למשר החינוך, ואני, לא אכפת לי, זה הפנים של המדינה, זה החינוך שרוצים לתת לילדים, זה סוג של התעללות, לא רק בי, בילדים, אם זה מה שאנחנו נותנים להם, נשים כאלה לא צריכות להיות במשרד החינוך, שינקו משרדים, שם הם לא ישימו רגל על רגל ויבשלו בשר במשרד, נכון? הם מנצלות את העובדה שזה ילדים קטנים, ושהגננת לא מופיעה, ואת זה אני לא מוכנה יותר. זה היה היום האחרון שזה קורה לי. פעם הבאה שיש סייעת שכל הזמן בטלפון, גמרנו.
אני מצלמת אותם ומפיצה ברשתות החברתיות, שזה מה שמשרד החינוך נותן. תשלמו להם יותר, לא יודעת, זה לא קטע של כסף, זה קטע של מוסר עבודה. למה רוסיה לא עושה את זה? אישה ממוצא רוסי, בחיים לא תעשה את זה. למה אישה ממוצא ערבי, בחיים לא תעשה את זה? זה נקרא מוסר עבודה. נקודה. זה לא משנה אם כן נותנים לה 3 שקלים לשעה, 30 שקל לשעה, זה מוסר עבודה. ובן אדם שאין לו מוסר עבודה לא צריך להיות במשרד החינוך. סליחה, את באת לעבוד, תעבדי. לא רוצה לעבוד? לכי. לכי, תישארי בבית. תגידי שאת נכה נפשית, לא יודעת מה. היא צריכה להיות נכה נפשית, אם היא חושבת שכל העולם סובב סביבה, יכולה לבוא לגן ולבשל. אני לא מאמינה שזה קרה לי פעם שנייה, וזה פעם האחרונה. פעם הבאה אני לוקחת את הדברים ואני הולכת. אני לא אהיה בגן שהסייעת מבשלת ולא עושה כלום כל היום.